אזי מתחיל לקטוע באוויר, אחרי שרואה שכוחו גדול יותר להגן על ה... רביעי אנחנו עכשיו? כן. רביעי? כאשר יחזק אותו, ותיתכן לו בתחבולה, ומחייתו, שגודל עוד מתחיל בעצמו להשתדל להשיג עבודה. במלאכה עוז קורה, ואומרים להם, תשיב ביטחונו, את עוז קורה לפרנסותו, אתה דומה, אז מתחיל לקטוע בכוחו. כוחו בפעולתו, בכנס. ובעצם מה זה בכוחו? בעסק, הוא אומר וואלה כן אני אעשה את זה וזה, זה יביא לי זה וזה, אני צריך את זה, אני אעשה עוד ככה וככה. הוא חושב, הוא המשיג תוצאות. בכל אשר קנה בטובת, השתלטו בפני שהמיעוט שכולו אינו רואה, וכל מה שהביא בהנהגת האלוהים, שמענו השם עד היום. יפה מאוד. איפה אנחנו? חמישי. והביאו אל אחד מן החסידים, שהיה לו שכן סופר ואמרו, על החסיד אחד שהיה לו שכן שהיה סופר, האם היה מתפרנס בשכר ציבורתו. אמר לו היום, חבר, והיה מתפרנס בעבודת הסופרות. החסיד לא תוכל, איך ידעך? אמר לו בטוב, ועוד ידי, שם כיצד הולך אחד. לידו, כל זמן שיש לו תבוא ולהער היום, הוא אומר לו, הוא שואל אותו, איך העניין לך, מה שלומך? אז הוא אומר לו, שלומי טוב כל עוד היד שלי שלמה. כי איתה אני עושה את הכל בעצם. רגע, אנחנו עושים הפסקה קטנה לצורך עבודה. יש לי כאן הלו ודיה, זה אותו הזמן. טוב, שישי. היה זה עונשו מהחל ברק. על אשר יותר כל ימי חייו, והיה זה עונש עבורו, ושם פתח על ידו. מה הכוונה? הוא אמר לו, הוא שאל אותו החבר שלו מה שלומך, אז אמר לו שלומי טוב כל עוד היד שלי, למה הוא רופק ביד שלו. היד שלו, כל עוד אני יודע רק היד שלי חזקה, אני מסודר, שלומי טוב. אז בזכות היד שלו, הוא אמר הכל היד שלי, לא הקדוש ברוך הוא שנתן כוח ליד. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? אותו ערב נקטעה ידו, עבר צ'יפ באוטובוס, אז הוא אמר צריך להיזהר, לימד אותנו אותו חסיד שצריך להיזהר, להגיד שהגגם עם היד שלך, הקדוש ברוך הכל מאיתו יתברך, ואז בעזרת השם אנחנו נגיע רק דברים טובים. ואם מתאחד או על ידי זולתו מהבריות, ישיב, ואם האדם מקבל פרנסתו על ידי אחרים, אזי ישיב בביטחונו. ולא עליהם, תדוח נפשו עליהם. ואנשים האלו, אומר ונפשו עליהם. מה גם אנחנו הולך לאנשים אחרים? שאם מתאחד אותנו על ידי זולתו, אם האדם מקבל פרנסתו על ידי אחרים, אז הם ישים ביטחונו באנשים האלו, וסומך בנפשו עליהם. וכשתחזק אתה עדיין בעשר דברים? אוקיי. זה דברים אמר. בוא נראה. את כל זה קראתי? כן. השתבח שמות, כן. אוקיי. וכשתחזק, אז לא, זה ממשיך. אז הוא חושב, אז אנחנו בשלב החמישי או השישי? כן, 10 דרגות, כן. אוקיי, אמרנו, הילד בתחילת הנאמר פותח שתי אימות. אחרי זה... כאשר תחזק התרתו, משיב ביטחונו, יש כאן את הסיפור, זה מה שאומר בספר הזה. רגע, יש כאן את הסיפור, הנה. שהוא תינוק, תקרא את זה. מההתחלה, סיכום של כל הסיכום 10 מדרגות במידת הביטחון. כפי שמתחיל מזמן לאותו תינוק, כשאדם גדול מתגבר, וכך גבר הביטחון אותו הולך מעלה. א', 1. נאום תינוק ופותח בשני אמו שבן עובד. פותח על שני אמו. 2. כשגדל קצת הוא מכיר את אמו, מתחיל לפתוח באמו. אמו. 3. כשגדל לא עוד, מכיר אף את אביו שרואה אמו שפתוח תחתיו, מתחיל לפתוח בו. מתחיל לפתוח באבא שלו, הוא רואה שהוא האחראי על הממון, על העניינים, על ההתנהלות. שגדל עוד. קצת הוא מכיר את עצמו להשתדל לעשות עבודה. אז פותח בתוכו והתעלותו. הוא אומר עכשיו זה אני, כן. כן. כשגדל עוד הוא מתחיל לעצמו, כן, אז אם זה מתחיל בעבודת השם, נכון? כן. אם הוא עובר אצל אחרים,
מתפרנס מהם, יודע, ואותם אנשים מתפרנסים. ואז הוא גדל קצת, ואז אומרים לו, אתה כישרון, בוא ניקח אותך לעבודה. ואז הוא אומר, אז הבוס, הוא המנהל של המפעל, הוא בשביל לא צריך להתחנן, אלא צריך לבקש בקשות. ואז כאן השני מתחיל... הם העצם, הוא רואה את הבעל לבד מהעצמים, מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעזור להם בעניינים. צריכים להגיע, אז זה מתחיל לפתוח בהשם יתבר השגאי. ברכה. עושה עצירה, אנחנו. כן, לאפה שווארמה? אנחנו ממשיכים. תגדל עוד. אנחנו רגע בשביעי, נכון? שישי. דרגה שישית של הביטחון. תגדל עוד ורואה שהם עצמם חסר להם וצריכים להגיע לחצי השם, אז מתחיל לפתוח שביעי. תגדל עוד, מכיר את הבורא יותר, פותח בו, למתקן כדברים יכול להשיג על ידי אמצעים קשים מסוגלים. אינו מסתכן אלא בוטח בהשם. דבר כמו, כן, תגדל עוד. מה זאת אינו מסתכן? הוא אפילו עושה דברים זה, מעבר כן, כי הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, או שהוא לא מסתכן בדברים מסוימים, כי הוא בוטח בהשם. תגדל עוד, כבר מבין שכל מלאכה שמתעסק וכולם, השם הוא זה של פרנסו. הוא מבין כבר שזה לא מה חשוב בדיוק מה הוא יעשה, כי בכל העניין שהוא יעשה, אז זה הקדוש ברוך הוא, אז ממילא הוא כבר פחות... אלא עובד במטרה שעל ידי זה יוכל לעובדו לשם כבר... זהו? סיימנו? אמן ואמן. אז הנה בוא נקרא את הברכה, האלוהים יסולל ולבותכם עליו הנמסרים לדינו בנראה ובנסתר ורחמיו אמן. ביחד איתי נשלם שער הביטחון לאל אחרון וראשון. תודה נתנאל, נתנאל הצדיק.